הכרתי אותו בגיל 17. די הוקסמתי מהאהבה שלו כלפיי. כאילו זה היה משהו שמאוד חשוב לי. אני באה ממקום שצעקות, אלימות, מכות, כללות, הם חלק מהשגרת חיים. זה משהו שהיה מאוד מוכר לי. אני לא יכולה להעביר את התחושה הזאת, מה זה להיות בלי כסף. כל מה שאני הרווחתי, הוא יחזיק. אין לו לתת לו את הכסף, אין דבר כזה. אם אני לא אתן אותו לבית, מתחילים האיומים ומתחילים הדחיפות, טריקות דלתות עליי. אני די השלמתי עם המצב הזה. ערך של המשפחתיות זה דבר מאוד חשוב, ונשארים בכל מצב. אני לא לבד דרך אגב, זה גם הילדה נכנסה לתמונה, וגם הילדה יש מכות כלפיה, ואני חוטפת. וגם היא חוטפת, וכאילו כל המחשבה זה לאן אני אלך, ואני מנסה לפנות להורים שלי, ולהורים שלי אין את היכולת הכלכלית לקחת אותי. עברנו לגור בקיבוץ, והוא נורא כעס על איזה משהו, והוא דפק לי אגרוף. הדבר הראשון שרציתי לעשות זה פשוט לברוח, אז רצתי לחדר של הילדה, תפסתי אותה והתחלתי לרוץ, והתחבאתי באיזשהו צריף, שבעצם סנדלריה כזאת של הקיבוץ. וסתמתי לטפה כדי שהוא לא ישמע, כי אני שומעת אותו צועק וקורא לי ומחפש אותי. ירי כל כך פחדה. היא כל כך פחדה, אלוהי, מה זה? אני נורא פחדתי. אני לא יודעת מה לעשות. אני ממש מתוסכלת. ואני קוראת למשטרה, והמשטרה לא עושה לי כלום. כלום! הייתי מתה שהבת שלי תגיד בבית ספר שיש משהו לא תקין בבית. הדבר הראשון שעבר לי בראש שהגעתי למקלט, זה ההקלה המטורפת. פתאום אני לא לבד. פתאום יש עוד 10 נשים שהן ביחד איתי, שעוברות את אותו דבר. אני חייבת להגיד שהדבר הראשון שאני מקבלת זה חום מטורף. זה אהבה בלתי נדלת, ואז מראים לנו את החדר ונותנים לנו מצעים. הילדה שלי עם הזמן מבינה שהמקלט זה הבית החדש שלה, באהבה אבל. והיא פעם ראשונה שיכולה לדבר על מה שאבא עשה לה, וזה בסדר לדבר על מה שאבא עשה לה. ובעצם הילדים האחרים מדברים על מה שאבא שלהם עשה להם. קודם כל יש לך איפה לישון. יש לך איך לאכול, יש לך רגע לטפל בעצמך, רגע הולד, לחשוב קדימה. ההורים שלי לא קיבלו את זה שאני יצאתי למקלט, הם ממש לא תמכו בי, אני הייתי ממש לבד בקטע הזה. אמא שלי כעסה, בעצם כולם כעסו עליי. שהבאתי איזה עוד קלון למשפחה, שאני יצאתי למקלט לנשים מוכות, את אשמה, זה את הבאת את זה על עצמך, זה מגיע לך. אמרו לי, את תצאי, אין לך בית, אין לך רהיטים, תגורי ברחוב, מי יעזור לך? אז מי עזר לי? וכשאני באתי לצאת, הרימו טלפונים לכל מיני אנשים, והצליחו, ומצאו לי את הספה, ומצאו לי את השולחן, ומצאו לי את כל הדברים, ולאט לאט, וכל פעם הרמתי עוד משהו ועוד משהו. אני עכשיו רוצה להיות סטודנטית, אני רוצה ללמוד עריכת דין, וזה פעם ראשונה שאני מרשה לעצמי לחלום גבוה, ולהראות, זה יותר להראות לבת שלי שאין דבר עומד בפני הרצון. אז נכון שזה לא המשפחה שלי בדם, וזה המשפחה שלי בנפש, כי בסופו של דבר, ויצו הצילה אותי.